נמצא איתי פה שגריר ארצות הברית בישראל, דן שפירו, ואני רוצה דרכו להעביר את תודתנו לך שגריר, ודרכך לנשיא ארצות הברית אובמה, למזכיר ההגנה ליאון פנטה, למזכיר ההגנה הקודם בוב גייטס, ולקונגרס, לכל מי שתרם לכך שבאמת ארצות הברית תחת הממשל הזה של אובמה התייצבה בצורה יוצאת דופן לגבות את המעמד של ישראל להגן על עצמה באמצעות סוללות כיפת ברזל. תודה כבוד השר, אני מאוד גאה להתייצב כאן איתך ליד סוללה החמישית של כיפת ברזל. אנחנו תמיד מדברים על תמיכה של ארצות הברית בזכותה של ישראל להגן על עצמה, וזו תמיכה שהנשיא אובמה תומכת בה לחלוטין. אם יש תמורה משמעותית יותר לביטחונה של ישראל מכיפת ברזל, תמורה אמריקאית, אני לא יודע מה היא. אנחנו מאוד גאים שתמיכתנו שהגיעה עד כמעט $300 מיליון עזרה לישראל לפתח את הטכנולוגיה הזאת, הטכנולוגיה המרשימה שמצילה את החיים ושמונע מנפצעים מטילים ורוקטות של ארגוני טרור. אז זאת הזדמנות משמעותית בשבילי לבוא איתך ולהגיד דרכך לאזרחי ישראל שהתמיכה הזאת תתמשך בעתיד.